אורי, המון מזל טוב, המון אושר בריאות, מאחל לך שתצליח בכל מה שתעשה ושכל משאלותיך יתגשמו. מזל טוב. אורי סיני היקר, שיהיה לך המון המון מזל טוב, המון בריאות, אושר, נחת להורים, תהיה ילד טוב, תלמיד טוב, שכל משאלותיך יתגשמו. מזל טוב. לאורי החמוד, המון המון מזל טוב, המון בריאות, אושר ואושר, תהיה ילד טוב, תלמיד טוב, תכבד את ההורים, מאחל לך שתגשים את כל החלומות שלך. מזל טוב. אורי היקר, המון המון מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שכל משאלות לבך יתגשמו לטובה בעזרת השם, ונמשיך לשמח אותך על המגרש. מזל טוב. לאורי היקר, הרבה מזל טוב ליום הולדתך, המון בריאות, אושר ואושר, שתהיה תשמח, תהיה מאושר, תעביר ביחד להורים, תשקיע בלימודים, מזל טוב. אורי היקר, המון מזל טוב, המון בריאות, אושר והצלחה, תזכה להגשים את כל משאלות לבך, תהיה ילד טוב, מאחל לך המון המון מזל טוב. לאורי הנסיך, שיהיה לך המון המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, תהיה ילד שמח ומאושר, תביא נחת להורים, ושבעזרת השם תגשים את כל החלומות שלך, מאחל לך את כל הטוב שבעולם. המון המון מזל טוב. אורי החמוד, שיהיה לך הרבה מזל טוב, אושר ואושר, בריאות, המון הצלחה, נחת להורים ושכל משאלות לבך יתגשמו. מזל טוב, תותח. אז אורי, המון המון מזל טוב ליום הולדת, המון אושר, בריאות, נחת להורים, תהנה מהרגעים האלה, שיהיה לך מזל טוב. בסדר? לאורי היקר, המון המון מזל טוב, עד 120, בריאות, אושר ואושר, הצלחה בלימודים, שתמשיך להיות ילד טוב, תשקיע בכדורגל, אוהב אותך עדן ותמיד תומך בך.